שותה, שירי ואי בשבתה, אישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 אחד עשר מי יודע? יודע אחד עשר אני יודע אחד עשר פורביה עשרה דבריה תשעה ימי לידה שמונה ימי מידה שבעה ימי שבתה למשנה חמישה חומשי תורה ארבע אמהות שלושה אבות שני לוחות לברית אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 12. שנים עשר. עד 13. 3, 4 ו... 12 מי יודע? 12 אני יודע. 12 שבתיה, 11 כופיה, 10 דבריה, 9 ערכי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתה, 6 סדרות.